אתה רוצה להיות בן אדם עשיר? זה לא יתחיל מחר. מי שחושב שמחר הוא יהיה עשיר, הוא טועה. אם אתה לא עשיר היום, לא תהיה עשיר לעולם. אני חותם לכם את זה, ואין אחד בעולם שיכול להתווכח איתי. אחד. עשיר ששמח בחלקו זה רק אם אתה יודע מה אתה שווה בדיוק, ואת הנחת רוח שאתה עושה לבורא עולם. יש אנשים שעושים כסף יותר ממך, אחי. יש אנשים ראשי ממשלות, יש אנשים חברי כנסת, יש ראשי ועד, ויש פוליטיקאים, ויש אנשי השתבח שמו הייטק. צחק להם בפרצוף, אחי. גם אתה הנחת תפילין היום. עכשיו יבוא לך ארנולד שוונצנגר, אתה מכיר את שוונצנגר? ארנולד שוונצנגר? יגיד לך, רוצה סלפי? יגיד לו, אתה רוצה סלפי איתי? נעל, מי אתה בכלל? אתה יודע למה, אחי? כי אני הנחתי תפילין, שוונצנגר לא מניח תפילין. אני לא צוחק איתך בשנייה. מי הוא בכלל? אז יש לו אחוזה ויש לו שרירים, לא יודע מה המצב שלו היום, גיבנת או לא, לא יודע בדיוק איפה הוא, אבל... אז יש לו שרירים, הוא עשה סרטים, וואו, הוא ממבם, שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אתה יודע מה זה שמה ישראל שלך, אחי? אתה יודע מה אתה עושה בשמיים, בשמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד? אתה יודע מה אתה עושה? אתה לא יודע מה אתה עושה. איך אני יודע שאתה לא יודע מה אתה עושה? כי אם היית יודע מה אתה עושה, היית כל היום הולך ברחוב וצועק, שמה ישראל, שמה ישראל, שמה ישראל. אתם לא מבינים, אחים יקרים, אתה עושה פעולה קטנה פה, פה קטנה למטה. אתה אומר שבת שלום למישהו, מדליקה נרות שבת, השתבח שמו לעד, הולכת לבית הכנסת, שומעת שיעור תורה. אם היה לנו עיניים עכשיו לראות כמה מלאכי השרת יש פה, אחים יקרים. כמה מלאכי השרת, היו המוראים שראו את זה. עכשיו, בחדר הזה, מלאכי השרת עוטפים אתכם. איזה נחת רוח יש לבורא עולם כשאתה לומד תורה? אם אתה תדע את זה, אתה תמשיך ללמוד תורה. זה ייתן לך טעם בחיים. וזה הסיבה, אחים יקרים, אני אומר לכם, מתוקים שלי, זכיתי לחיות בעולם של תורה. תיכנס היום לישיבה של בחורים, 500-600 בחורים שיושבים ולומדים תורה. תבוא לאחד הבחורים, תגיד לו, אחי, מחילה מכבודכם, חס ושלום, אני אומר מילה כן, לא יפה, אבל... אתה רוצה לבוא למועדון? מה יש? כיף, מנורות, עולם, מוזיקה, אבות, קוטט, ידיד. הוא מסתכל עליך, איתך, כאילו, אתה נורמלי? אתה יודע למה הוא לא רוצה, אחי? אתה יודע למה הוא לא צריך את המנורות האלה, או את החומרים האלה? הוא מרגיש פה בגן עדן. הוא מרגיש בבית המדרש, שבתי בבית השם כל ימי חיי לחזות בנועם אדוני ולבקר בהיכלו. הוא יודע את האור הגדול שיש בבית המדרש, הוא לא ימצא אותו בשום מקום בעולם. הוא יודע בדיוק את הנחת רוח, לא בדיוק, הוא יודע פחות או יותר איזה נחת רוח הוא עושה לבורא עולם. נשים יקרות בצניעות שלכם. וואי, לא מדברים על זה מספיק. איזה נחת רוח, איזה מלחמת עולם. ואת מצליחה, את מצליחה, את מצליחה. אפילו שזה חד פעמי, אפילו שזה רק לבוא לשיעור. לא יודע מה המלחמה שלך, אני יודע שיש לך מלחמה. עם הבנות שלי אני לא עושה את זה מספיק. אבל כל פעם שאני רואה את הבת שלי, ברוך השם שהיא מתחזקת, אני אומר לה, תדעי לך, אני לומד תורה, אני נהנה מזה. אין לי מלחמה קשה בזה. אבל את עכשיו עשית את המלחמה הכי גדולה שיכולה להיות ביקום. כי אישה רוצה להיות יפה. איך אומרת הגמרא? ונלחמת ביצר הרע שלך. כשעתיד היא בדיוק כמה שמחה את עושה לבורא עולם, כל הבחורות הרווקות, לא אומרים לכם איזה מספיק, אני יודע. אבל תדעו לכם שזה עמוק לי בלב, זה אין לכם מושג שאת ברוך השם כבר כמה שנים בשידוכים וכמה אכזבות שעברת, אבל את נשארת בת ישראל נאמנה. נשארת בת ישראל נאמנה, ואת צריכה לדעת את זה. את צריכה לדעת שעם כל המשברים שעברת בחיים שלך, ישנם בחורות אחרות שהיו הולכות למחוזות אחרים, ואת הצלחת, ברוך השם, לבוא ולחכות מ9:30 ולתפוס פה שורה ראשונה, וכל אחת ואחת בדברים הטובים שלה. שמת לב לזה? או שאת נוטה לשכוח את זה? אני יודע שאת נוטה לשכוח את זה. זה דרכו של עולם. דרכו של עולם שאנחנו נוטים לשכוח את כל הדברים הטובים שיש לנו. ואני אומר לכם, ביום שיהיה לכם $1,000,000 בחשבון הבנק, אתה תלך ברחוב ותחשוב רק על $1,000,000. אתה תראה מישהו עושה לך, תגיד לו, $1,000,000. לך לפה, לא לסדר, $1,000,000. אשתך תבוא הביתה, אשתך זרוק עליך קפקף, פרד, עוד אחד, $1,000,000. לא עושה לך כלום, אחי. כי הראש שלך רק $1,000,000. זה יעבב לך, יעבב לך. מתי יקבע האורות? שבוע, אחי. שבוע. שבוע נתתי לך, יעני, ליהנות. אחרי שבוע אתה הולך ברחוב, טוב, נו, $1,000,000, ואם מישהו יצעק עליך, אתה עוד פעם תתעצבן עליו. זה לא ישנה אותך, אחי.
זה לא ישנה אותך בכלום, לא להיות אדם מאושר. אתה יודע מתי תהיה מאושר? ביום, שבוע הבא, מי שיבוא לשיעור, ומי שישמע את השיעור, מי שתשמע את השיעור שבוע הבא, דיר בלק, אני רוצה שאתם תגידו את המשפט, לא רוצה להתחלף עם אף אחד בעולם, כי יש בי משהו שאין באף אחד אחר בעולם.